אסיר עשה מולי מעשים מגונים. סגן מפקד המשמרת הטריד אותי מינית, אבל לא התייחסו לזה. כ-5,500 חיילות וחיילים משרתים בכל שנה במשטרת ישראל, במשמר הגבול ובבתי הכלא הביטחוניים של שירות בתי הסוהר. מבקר המדינה בדק את המוגנות שלהם. הפצנו שאלונים בקרב כ-13,000 חיילות וחיילים. שוחחנו עם כ-220 מהם וביקרנו ב7 מתקני כלי הביטחוניים. הממצאים שהתגלו חייבים להדליק נורה אדומה. אחת מכל 4 חיילות המשרתות במשטרה, בשירות בתי הסוהר או במשמר הגבול, מעידה שנפגעה מינית במהלך השירות, לרוב בידי משרתי קבע. קצין כתב שהוא בדרך הביתה, אבל אם אני לא במיטה שלו, אין טעם שיצא. הוא התחיל לשים על הידיים ולהתקרב. הרגשתי לא בנוח. פחות ממחצית מהנפגעות במשטרה, במגב ובשבס, דיווחו על הפגיעה. איך לא התלוננתי עליו? בסוף בלעתי את הרוק, וזה מה שיש. בהתחלה זה קשה, אבל לומדים לקבל את זה. מאחורי חומות הכלא, המצב חמור במיוחד. 38% מהחיילות בשבס מעידות שנפגעו מינית. את נכנסת לאגף, והאסירים בוחנים אותך מכף רגל ועד ראש, וזורקים לך אמירות. האסיר אמר, אני נכנס לתא רק אם הסוהרת נכנסת איתי. מבקר המדינה מצא שסוהרים בשירות חובה מתלוננים אף על היעדר ביטחון אישי. מצאתי את עצמי לבד עם 7 אסירי חמאס, בשנייה הם יכולים להתהפך עליך. ולפעמים אסירים ביטחוניים מטרידים חיילות וחיילים גם ברשתות החברתיות. שיעור הפגיעות המיניות בחיילות המשרתות בשב"ס ובמשטרה גבוה ב-300% משיעור הנפגעות הצעירות באוכלוסייה הכללית. לפי נתוני צהל, אחת מכל 3 חיילות חובה ציינה כי הוטרדה מינית לפחות פעם אחת. אבל הצבא אינו מפרסם לציבור נתונים אלה. מבקר המדינה קובע כי על שרי הביטחון וביטחון הפנים, מפכ"ל המשטרה, נציבת שירות בתי הסוהר והרמטכ"ל, ליצור עבור החיילות והחיילים סביבת שירות בטוחה ולמצות את הדין עם הפוגעים. לקריאת הדוח המלא, ייכנסו לאתר משרד מבקר המדינה.